תרגילי בטן, מה שחשוב בבטן זה לאו דווקא הכמות אלא האיכות. זה אומר שאני אעדיף לעשות 50 נכון או לאט או מידתי מאשר 1,000 מהר וחצאי תנועות. פחות השתוללות, יותר מחשבה על הבטן, על איך שהיא עובדת, יוצר אפקטיביות גבוהה יותר. מה שחשוב בבטן זה לא אלו תרגילים אלא פשוט לעשות. בטן היא שריר מאוד חזק, הוא אחד השרירים היחידים שמחולקים בצורה מאוד שונה משרירים אחרים, יש לו הפרדות, זה שריר ישר, אין לנו כמעט שרירים כאלה בגוף בכלל, שרירים ישרים, ולכן המטרה פה היא פשוט לעבוד על הבטן. תרגילי בטן, אני מאוד מאוד אוהב את הכדור, הסיבה היא שהוא מייצר לנו עוד 20 מעלות יותר מאשר הרצפה. מה זה אומר? אם ברצפה אני מתחיל ממצב מאוזן, בכדור אני מתחיל פחות ממצב מאוזן. איך אנחנו עושים תרגיל בטן עם כדור? ישיבה על סי הכדור, חשוב מאוד, על סי הכדור, ואני מתחיל לגלוש לאט לאט עד אשר אני מוצא את הדרגת קושי שלי לעשות בטן. התנועה היא מתחילה של פשיטת הגב עד כפיפה מלאה של הגב. זאת אומרת שעד לפה אני יכול לכפוף. אם אני ארים יותר, אני כבר לא מרים, אני לא מכופף את העמוד שדרה, אלא אני מתחיל לכופף את מפרק הירך. אוקיי? יש פה. זה מתחיל להתכופף. לכן, צריך לקבע את האגן ולבחור דרגת קושי. ככל שאני אלך יותר אחורה, הגב ייחשף יותר, יהיה לי מנוף יותר גדול ומשקל יותר גדול, יהיה קשה. קשה מדי, יורדים טיפה, מורידים גם את הטוסיק, מדביקים אותו לכדור, וגם מפה, שיטה וממש להשאיר אגן שהוא לא יזוז, כמה שפחות יזוז, זו העבודה. בסדר? קל, לוקחים פה שני ספרים, מחבקים, ועושים את זה גם כן. לוקחים משהו שישב פה, מצוין. זה נותן ישר עוד 2-3 קילו, זה ממש עושה את העבודה. אפשר גם ידיים שתומכות בין העורף לגולגולת, ומפה, אחת, שוב, להשתדל שהאגן לא יזוז, ועושים את הכפיפה. סטים בין 15 ל-25 כפול 3. בסדר? יכול עם הכדור, וזה מאוד חשוב. בטיחות מעל הכל. אנחנו דוחפים רק עם הרגליים. רק עם הרגליים, תוך כדי מעלים, הגענו לשיא הכדור, רק אז קמים. מאוד חשוב לא לבוא ולהישען. הנטייה היא לבוא מפה כי קשה, הבטן כבר קשה לה. מקסימום, עדיף לרדת למטה. אוקיי? לרדת ממש. לתמוך עם הידיים, לרדת למטה ולצאת. אם אפשרי, לעלות למעלה בלי ידיים, כי הידיים ידחפו את הכדור אחורה. בסדר? ולעלות לשיא הכדור, לשבת, לקום. זה אחד, תרגיל ראשון לבטן.